בסדר, יש לכם עמוד, יש להם את ג' סעיף את ג' תקרא אסי. אין ליטול לציפורניים בשבוע שחל בו תשעה באב, אבל בערב שבת חזון מותר ליטול לציפורניים, ועיין מועד לכל חי. עוד י' ג' וספרי הקדוש מקפציאל כתבתי, אם הציפורניים עודפים על הבשר, מותר ליטול אפילו בשבוע שחל בו תשעה באב, מפני שיש חיוב גדול על פי לעשות ביטלה, כמו שכתב רבנו ז"ל בעץ חיים. וזה לשונו. וזה לשונו, מה שעודף. זה לשונו. זה לשונו בעץ חיים. זה לשונו מה שעודף מן הציפור ויוצא לחוץ כנגד הבשר, זה צריך לחתוך. ושם נתלים החיצונים ויונקים בתכלית. לכן עונש המגדל ציפורניים קשה מאוד, עד כאן לשונו. לכן אם הם עודפים ויוצאים לחוץ, מותר לקצצם אפילו בערב תשעה באב. כן? כן, ועוד אמנה ולא מסתפנה. ואם נזדמן לו אבלות של 30 שלא היה יכול לקוץ. לקוט זה בערב תשעה באב, והגיע הזמן כצצתם, יום תשעה באב, שמותר לו לקוט אותם ביום תשעה באב. ולא ימתין עד אחר תשעה באב, כדי שלא ייתן שליטה לחיצונים לנהוג יותר. בפרט יום זה, שיש להם תגבורת בו. ואין מגן אברהם, סימן קק"א, שיש קטן מדי. זה באבלות דצנעה. באבלות דצנעה זה באב קהיל מאבל, ואין אשל אברהם על כן לקוט בצנעה. לגבי גזירת ציפורניים בשבוע שחל בו תשעה באב. הגמרא אומרת במסכת מועד קטן, שלהבן להבן תוך שבעה ימים חוזר את הציפורניים שלו כשהוא לא בכלי. גם תוך שבעה ימים, כשזה לא בכלי, מותר לו לגזור. לכן הגמרא אומרת, והגמרא מביאה מעשה. מה אתה אומר, פגי? כן. הגמרא מביאה מחלוקת תנאים, והגמרא אומרת, הלכה כרבי יוסי, כדבר מקל בעבל. רבי יוסי פסק הלכה שלעבל מותר לגזור ציפורניים, אבל הגמרא אומרת שם שבגינוסטרה, זאת אומרת בכלי שלהם, אסור לגזור ציפורניים. אבל גם שאנחנו אומרים שמותר לו לגזור ציפורניים, אבל בכלי אסור, רק בפה. והגמרא מביאה שם סיפור עם פנחס אחוות שמואל, אח של שמואל, שהתרע במילתא, קרה לו איזה מקרה של אבלות, ושמואל בא לבקר אותו. אז שמואל ראה שהציפורניים של פנחס גדולות, והוא לא גזז אותם, אז הוא שאל אותו, למה לא גזזת את הציפורניים? אז הוא כעס עליו, אמר לו, אם לך היה קורה כזה דבר, כאילו, אם לך שמואל היה קורה איזה מקרה של אבלות, זה בדיוק מה שהיית חושב על לגזז ציפורניים. קרה לו איזה מקרה של אבלות, תעזר, בדיוק עכשיו הולך לחפש את לגזז ציפורניים. אמרה מרזבי כשגגה שיוצאה מלפני השליט. והוא לא סנדל, הוא אומר לו, אם לך היה קורה כזה דבר, כך הוא אומר לאח שלו. וככה קרה באמת לשמואל, שנפטר לו איזה מישהו. וכשפנחס בא לנחם אותו, אז שמואל תפס את הציפורניים שלו ככה בשיניים וזרק עליו. אבל אתה לא יודע איך אתה צריך להיזהר מהפה, מהדיבורים של הפה? מה אתה אומר, אם לך היה קורה כזה דבר? זה היה, תשמור על הפה שלך, זה היה על הלשון. מוות וחיים ביד לשון. אז הגמרא אומרת, שמע מינה, למדנו מזה, שבפה מותר לגזוז ציפורניים. אם היה אסור לגזוז לעבל, לגזוז ציפורניים, בפה, אז שמואל היה אומר לו, אתה לא יודע שצריך להיזהר בפה, למה הוא תפס את הציפורניים ככה וזרק עליו? ומכאן לומדים שמותר לגזוז ציפורניים בפה, לעבל. רק לעבל או שגם... לא, לכל אדם.
לגזוז בפה מותר, לתנאי שהוא לא זורק אותם על גבי הרצפה ולא בולע אותם, יש כאלה שבולעים אותם, רעבים ללחם. גמרא אומרת שם שאישה שמעוברת שתיפול, שתדרוך על גבי הציפורן, אז היא עלולה להפיל. זה אומרים בדרך רמז. יש מקרה בידי שקרה? כן, אני מכיר. אני יודע שזה בגלל זה, אלוקים פתרונים. לא, מישהו יודע, מישהו עושה עוד חסם, אני יודע. זה אלוקים פתרונים, אבל הגמרא אומרת, צריך להיזהר, החכמים אומרים. צריך להיזהר ממה שהחכמים אומרים. אבל אני מכיר מקרה שככה היה, שהיה... לא נעריך, אבל אני יודע, לא משנה. על כל פנים, אומרים בדרך רמז, שרבקה, כשהייתה... הייתה מעוברת, והתרוצצו הבנים בקרבה. עשיו רוצה לצאת, יעקב רוצה לצאת. זה בועט, זה בועט. ימין, שמאל, ימין, שמאל, קבלת בעיתות. אמרה, אם כן, למה זה אנוכי? לאיפה היא הלכה? שמונה דרש. דרש, שם בעיה. למה? כי הגמרא אומרת, שם במסכת מעל קטן, דף י"ח, שמע מינה, מזה ששמואל, הגמרא שואלת, איך הוא זרק את הציפור מעל? אז הגמרא אומרת שכיוון שזה בית המדרש, בית הכנסת, זה לא שכיחי נשה, נשים לא באות לשמה, אז מותר לזרוק שמה. אז רבקה כשהיא קיבלה בעיתות ימין, שמאל, אמרה, אם כן, למה זה אנוכי? מצטערת על ההיריון. הלכה לבית מדרשו של שם, אמרה, בטח שם יש ציפורניים על הרצפה, אני אדרוך שמה. וזה יגרום לה שהיא תפיל. אבל זה בדרך רמז. כל פנים. הרב רוצה לדבר עם אתה, אם זזו מהמטוף. זה כבר פרישה כותב, המשנה ברורה מביא את זה. יעקרו ממקומם. הכוח שלהם... מי ששמעתי, לא יודע מה היה לפני. בטח היינו עשר לפניו. הכוח שלהם זה איפה שהם נפלו. איפה שהם נפלו, בזמן. טוב לכתחילה לטטות את כל החדר. אבל אם הוא לא יכול, כגון שהחדר גדול, אז לפחות תטטה את אותו מקום שהם נפלו, שבטוח שם, שיזיז אותם מהמקום שהם נפלו. אבל אם הוא... אם הוא זורק את הציפורניים והוא בטוח שאחרי זה ינקה אותם. אסור לזרוק ציפורניים, הוא כבר אומר, זורקן רשע. ישר שהוא מסיים הוא מלקח. אז למה אסור? מי שזורק רשע. אין לו כוח איך להביא זה. למה סורפן? אז שיהיה לו כוח, קובע שם יחליף כוח. אגב, למה סורפן חסיף? אגב, זה יש לו כוח להתנקות. כדי בטוח להגיע לאף אחד. כי יש אומרים שהם עלולים להתגבות בו, החיצונים. ואם בכל זאת הוא שורף, לא מתייחס. בואי נדבר, בואי נדבר, תביאו את הסלט. בסדר. טוב, אתה פה עמוד הימני. זאת אומרת, אבל תוך שבעה ימים או אבל תוך 30 יום, אין הבדל, אין הבדל באבלות בין אם זה תוך 30 יום לבין אם זה בתוך השבעה ימים. כל ה-30 אסור. בכלי אסור, ביד מותר. זה דעת הריף והרמב"ם.
עוד פעם, אבל לא משנה אם זה ביום הראשון, ביום השביעי, ביום השלושים, ביום השלושים. כל השלושים יום. ביד, ביד מותר, בכלי אסור. זה מה שמרן בשולחן ערוך, בסימן שין צדיק, ביורד עד פסק. השאלה היא, אם ללמוד ממרן את הוולות של תשעה באב, מהוולות כזאת עם הוולות רגילה או לא. לכאורה, הוולות של תוך שלושים, אז היא כן דומה. למה? והראיה, יש לי ראיה. מרן כותב, מרן כותב לגבי שיער של השפם. בן אדם שיש לו שפם שמעכב את האכילה. תוך שבעה ימים, הוולות של שבעה ימים, אסור לו. אסור לגזור את השפם. אבל אם זה אחרי שבעה ימים, בתוך השלושים יום, הרי אבל בתוך השלושים יום, אסור לו להסתפר. אבל תוך שלושים יום, אסור לו להסתפר. צריך לחכות שלושים יום, שיגערו בו חברו. איפה כתוב? אבל אסור לגלח שערו. עד 30 יום, אמרתי. עד 30 יום, אבל על אבי ואימו, עד שיגרו בו. יש הבדל בין אבי ואימו לשערו. נכון, בסדר. אבל בתוך 30 יום אין הבדל. אבל אסור לגלח שערו. בתוך השבעה ימים אסור לו לגלח גם את השפם. גם מה שמעכב את האכילה. אחרי שעברו שבעה ימים, אז את השפם, מה שמעכב את האכילה, מותר. בהלכות תשעה באב, בתף קנ"א, אז מרן כותב שבשיער השפה, כל מה שמעכב את האכילה, מותר. אז זאת אומרת שהאבלות של תשעה באב, זה כמו אבלות של תוך 30 יום. זה לא אבלות של תוך השבעה ימים, זה אבלות של אבל פה. אבל אבלות של תשעה באב היא יותר קלה, בגלל שזה אבלות ישנה. זה לא אבלות חדשה. שמה באבלות, זה אבלות חדשה. זה אבלות שעכשיו קרה לו מקרה של אבן. כאן בתשעה באב זה אבלות ישנה, זה לא אבלות חדשה. לא צריך, נו, מה זה, סתם עושה. שב. השאלה אם ללמוד, אפשר ללמוד לעשות היקש בין ההלכות, להגיד כמו שהאבל תוך 30 יום אסור לו לגזוז ציפורניים בכלי, אז כך גם יהיה אסור לגזוז ציפורניים בשבוע שחל בו תשעה באב. זו השאלה. יש באמת האחרונים שרצו להחמיר בזה. נראה לי שהתז רוצה להחמיר, אבל המגן אברהם, הוא כתב שמותר לגזוז ציפורניים בשבוע שחל בו תשעה באב. ואין להקיש כמו שבאבל יהיה אסור, כך גם בתשעה באב יהיה אסור. כי האבלות של תשעה באב זה אבלות ישנה. זה אבלות ש... נכון שאנחנו נוהגים מנהגי אבלות, אבל זה אבלות ישנה, זה לא אבלות חדשה. לכן אין לך בו אלא חידושו. מה שחכמים אמרו שבתשעה באב נוהג משום אבלות, אמרו, מה שלא אמרו, לא אמרו. והראיה, זה דבר מעניין, שמרן בשולחן ערוך, הוא לא כתב כלום על נטילת ציפורניים. פה בהלכות שבוע שחל בו תשעה באב, מרן לא כתב. מרן מדבר על כיבוס, מרן מדבר על תספורת, מרן מדבר על שיער השפם. גידוח.
פיעה, גילוח, גילוח זה תספורת. הנטילת ציפורניים, מרן השמיט משולחנו הטהור. למה? כנראה שהוא הבין שמותר. מה קרה? הוא שכח אותו את נטילת ציפורניים. רק בהלכות אבלות ויורדה הוא זכר את זה, ופה הוא שכח. אם הוא לא כתב, כנראה שהוא התיר. יש משמעות כזאת, אני לא אומר בוודאי שזו ראייה גדולה, אבל אם הוא לא כתב, מסתבר שמותר. למה לא ראייה? אפשר להתווכח. אבל... כל הוויכוח על תשעה באב בעצמו? לא, לא תשעה באב, אבל שבוע שחל בו תשעה באב. על כל פנים, ונשחי כותב, שלכתחילה אין לגזוז ציפורניים בשבוע שחל בו תשעה באב. אלא אם כן, הציפורניים גדולות. אם הציפורניים יהיו עודפות על הבשר, כשזה עודף על הבשר, אז צריך לגזוז את הציפורניים, אומר רבי נשחי, אפילו ביום תשעה באב בעצמו. למה? בגלל שהחיצונים, הסיטרא אחרא, כל היניקה שלהם, זה מכוח הציפורניים. היניקה שלהם זה מהציפורניים. אז האדם ייתן יניקה לסיטרא אחרא ביום תשעה באב בעצמו, זה היום שהוא כולה, הם חוגגים על היום הזה. אז ביום תשעה באב אתה הולך ונותן להם, אתה מגדל את הציפורניים שלך ככה, גדל פרע ועשית את ציפורניה כמו איזו אישה ששמה, שלקחו אותה בשבי. זה לא יפה, זה לא טוב. אז אומר אדרבה, אדם שהציפורניים שלו גדולות, מותר לו לגזוז אותם אפילו ביום, אפילו בשבוע שאכל פה תשעה באב. אין בזה אפילו, אין להחמיר בזה. איך אני יודע אם זה עבר את זה? את רואים? ואישה זה לא תופס? מה? ואישה זה לא תופס? אם תעשה ציפורניים מלאכותיות... לא, לא מלאכותיות, שהם יש כאלה שיש להם... אבל גדולות, זה לא טוב. אבל איך הגמרא אומרת, צריך לממרינו בניחותא. בנחת, הסביר לה, זה לא טוב. זה לא דבר טוב, לגדל ציפורניים, החיצונים יונקים מזה. סטרח ואישה? אין הבדל בין איש לאישה. שהיופי שלה, יאה. למה היו לאישה התירו להסתפר אותי בשבוע שחל ולא? התירו לאישה, התירו לאישה גם כן להתקלח בשבוע שחל בו תשעה באב. שבת? כן. מה עשו להתקלח? לא להתקלח. מה עם צוננים? להתקלח, לספור, להתקלח. שם מותר. להתקלח? מה עם צוננים? להתקלח ומה עם צוננים? בשבוע שחל בו תשעה באב. כן, אבל לאישה לאישה. לאישה לאישה. בן אדם שאין לו ציפורניים. לא, גם אפילו אם תחשיב את המקלחת. כי זה לא אמיר את הזעה, זה לא בשביל, לא מקלחת לשם דענו. בן אדם יש לו ציפורניים. מה? אנשים אין להם ציפורניים. זה דבר שאין להם ציפורניים. הם אוכלים אותם לפני שהם... לא, אבל זה יקר להם, לא בזה שהוא עושה. אין להם מצד סקירה אחת. לא, אתה כשאלה, אוהב אותה לראות אותה ככה כשהיא... ציפורניים? כן, ציפורניים. יש כאלה שגולה כשהוא יודעים את זה ככה. שלא עשה לי אישה. טוב. בכבוד. עדן, הלכה י' ד'. שתי גדול, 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 שתי גדול. לא שומעים, לא שומעים, בקול. זה עד גדול במסוג בי, חיים כבר רק על שתי גדול. יש עשרים בשבוע שחל בו תשע באב, וכנזכר בשיעורי כנסת, שיעורי כנסת הגדולה. מן כך כבון הוא נערב, עמוד בגזי ועוד הוא נערב. ואין שם, מי הוא זה, אינו אלא באיש, אבל באישה מותר. ואין ידיעה רבה, ולכון מהרבה, ואיש אל אברהם, והכל כך זה הגרון של אברהם. צדד להצל כאן באיש וסרק בשינה, נכון לכן לנשום, זה גם הוא מפיע בידו. ולא שבקין, כשיבית הרב, הרסון ולזכיר, מראי ברום לכונה לברבה, שהביא הכנסת הגדולה לכונה לברבה. מה אתה אומר לפייל? לסרק ראשו, מותר או אסור? דברים גם ביום רגיל אסור לך. איך? דברים גם ביום רגיל אסור לך. גם ביום רגיל, בוא. למה אסור לך? אתה מחמיר אותה. זה כאישה. למה אתה מחמיר? היי כאישה. גמרא אומרת... יש לי קרחת, אני יודע. כן, זה לא אקטואלי. הגמרא במסכת מועד קטן אומרת שהאבל אסור בתספורת 30 יום. והגמרא לומדת, מאיפה לומדים שהאבל אסור בתספורת 30 יום? מזה שכתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאלעזר ואיתמר, ראשיכם אל תפרעו, כשמתו נדב ואביהו, זה האחים שלהם, הם צריכים לנהוג דיני אבלות, והקדוש ברוך הוא אומר להם לא, ראשיכם אל תפרעו,
זאת אומרת, הם צריכים לעשות את השיער שלהם פרע, זאת אומרת, לגדל את השיער, לא להסתפר. אבל הקדוש ברוך אומר להם, הם ראשיכם אל תפרעו, אתם ראשיכם אל תפרעו. למה? כי הם צריכים להיכנס לבית המקדש לעבוד עבודה. וכהן, אסור לו להיכנס פרוע ראש. טוב, כמה זמן אסור לו לעבר? הגמרא לומדת גזרה שווה. פרע, פרע. אצל בני אהרון כתוב ראשיכם אל תפרעו. ואצל נזיר כתוב גדל פרע שיער ראשו. וכמה מינימום ימי נזירות? 30 יום. שנאמר, קדוש יהיה, יהיה בגימטריה 30 יום. אז מכאן הגמרא לומדת שתספורת לאבל אסור 30 יום. תוספות שם במקום כתבו שיש שאומרים שכמו שאסור לאבל להסתפר 30 יום, אז ככה גם אסור לאבל להסתרק 30 יום. ולמה? כי אם אתה לומד גזרה שווה אבל מנזיר, כמו שבנזיר המשנה אומרת במסכת נזיר, אבל מותר לו לחפוף, אבל אסור לו להסתרק. ולמה אסור לאבל להסתרק? הגמרא אומרת, כיוון שהסירוק, סתם סירוק, זה להשאיר נימן המדולדלים. זה כדי להוריד את השערות שהן מדולדלות. כמו זה נקרא תספורת? אז כמו תספורת. אז אבל אסור, אז נזיר אסור להסתרק. אומרים התוספות, אם אתה לומד, אם אתה לומד את האבל מנזיר, אז כמו שהנזיר אסור בתסרוקת, גם האבל יהיה אסור בתסרוקת. אבל תוספות, תוספות דוחים. למה זה לא דומה לאבל? למה אבל לא דומה לנזיר? זאת אומרים, בנזיר זה לא עניין של יופי. בנזיר יש עניין שאסור לו לגזוז משערות ראשו. והתסרוקת זה גוזז את שערות ראשו, אז זה אסור. אבל אבל זה לא שאסור לו לגזוז משערות ראשו. האבל זה עניין של יופי. אסור לו להתייפות. עכשיו אם במקרה, אז להסתפר שזה העניין של יופי, אסור, אבל תסרוקת, השערות שהיו לו נשארות, הפוני שיש לו על הראש נשאר, רק מה? אתה אומר לו, אם אתה תסרק, אז עלול להתלש כמה שערות, שיתלש כמה שערות, מה, וכי אבל שרוצה לתלוש שערה ביד, אסור לו? נזיר שירצה ללקוט שערה, אסור לו, כי יש דין שאסור לו ללקוט שערות, אבל אבל זה לא הדין של אסור לו ללקוט שערות. אז מה אתה רוצה לאסור? בגלל שכשהוא מסתרק אז נושרים שערות. אז מה, שילך כפרה השערות שנושרות, זה לא, אין איסור. לכן תוספות אומרים שמותר לאבל להסתרק. אסור לו גם לגרד בראש. לא, שמה זה בגלל שדבר שלא מתכוון בכלל. אבל בתסרוקת, הוא רוצה את זה. אתה מתכוון להראות שערות בראש? המטרה של המסרק, המטרה שכשמייצרים את המסרק, בשביל זה, שאם יש לך שערות שהן ככה מדודדלות, אז שתוריד אותן, שישארו רק השערות החזקות. וככה גמרא, ככה משנה אומרת, מסכת נזיר. אם ככה, רגע, אם ככה, התוספות במקום, התוספות במקום התירו לאבל להסתרק, והמורדכי גם כן, שם במקום במועד קטן, הביא שמהר"ם רוטנבורג כתב שמותר לאבל להסתרק, כי זה לא העניין של איסור תלישת שערות, זה העניין רק של יופי. ובשולחן ערוך פסק גם כן שמותר לאבל להסתרק אפילו תוך 7 ימים. זאת אומרת, גם האבלות תוך 7 מותר לו להסתרק. רבנו מנוח, נראה לי, הוא הביא שמעשים בכל יום, הוא אומר. מעשים בכל יום שאנשים מתקלחים בחול המועד, ומסתרקים בחול המועד, מעשים בכל יום, ואין פוצה פה ומצפצף. אם אתה אומר שהאבל אסור לו להסתרק, בגלל שהוא תולש שערות, אז גם בחול המועד אסור להסתרק, כי גם בחול המועד אסור להסתפר. הוא אומר, ואיך בחול המועד אתה רואה שאין פוצה פה? לא שמענו שמישהו יגיד לך שאסור להסתרק בחול המועד. אמנם, אבח, ברדע, הוא כותב, אני ראיתי דפוסים שהגרסה בשולחן ערוך, שמרן מתיר להסתרק לאישה. לאישה מותר להסתרק אפילו תוך 7, אבל אם זה אבל תוך 7 אסור לו להסתרק. אבל בדפוסים שלנו כתוב מותר לאבל להסתרק אפילו לאיש, לא כתוב את זה אישה. אני לא יודע איזה דפוסים היה לבח, אבל בדפוסים שלנו כתוב שמותר לאיש להסתרק כשהוא אבל תוך 7 ימים, ואם לאבל מותר להסתרק בתוך 7 ימים, אז כל שכן שבשבוע שחל בו 9 באב לא יהיה יותר חמור מאשר אבל. לכן אמנם כאן הבן איש חי מחמיר, שאסור להסתרק בשבוע שחל בו 9 באב, אבל לפי דברי מרן, ביורה דעה, שגם אבל תוך 7 ימים מותר לו להסתרק,
אז אין מה להחמיר יותר מאשר אבלות. לכן הלכה למעשה פוסק מרן הרב עובדיה שמותר להסתרק לשבוע שחל בו תשעה באב בין איש בין אישה. הרב, מותר למי שעבל יש כאלו משחקים עם הזיפון שלהם ככה, והם פרשים אותם מסערות הזיפונות. נו, אז מה אני אעשה? זה מסער הזיפונות. הוא לא תודה שהם מספרד. הוא לא מתכוון, הוא שם לא מתכוון. לא מתכוון. טוב. הלכה... הלכה דדיין. בכבוד, איתמר, אני מדלג על כמה הלכות שאנחנו צריכים להתעכם עליהן. הלכת את זיין. נוהגים... נוהגים שלא לאחוז כל גופו מראש חודש עד תשעה באב, אפילו בצונה. והרגיל לטבול בכל ערב שבת, יטבול גם בערב שבת חזון. וכן מותר לאחוז פניו וידיים ורגליו וחמים בערב שבת חזון. מי שרגיל בזה בכל ערב שבת, בכל רחיצה שהיא רפואה מותרת בימים אלו אפילו בחמים. לכן מעוברת שנכנסה בחודש התשיעי, שדרכה לאחוז בחמים כדי להקל מעלי הצער לידה. מותרת לרחוץ, וכן מי שציווה הרופא לרחוץ בחמין, רוחץ. ומי שדרכו לטבול אחר תשמיש המיטה, הרי זה טובל כדרכו, וכן הסנדק מותר לטבול. ומשרקר מותר לטבול אפילו ערב תשעה באב, ורק ביום תשעה באב אסור לטבול לדעת מרן זה. המנהג שלא לרחוץ כל גופו מראש חודש עד תשעה באב, מרן הזכיר, יש נוהגים בשבוע שחל בו, ויש נוהגים כבר מראש חודש, והרמ"א כתב על זה, וכן המנהג, מנהג האשכנזים שלא לרחוץ מראש חודש. אבל כבר האחרונים כתבו שכל מה שנהגו שלא לרחוץ זה דווקא רחיצה של תענוג, אבל רחיצה שהיא להעביר זיעה, אז מותר. כל זה תענוג, גם זה וגם זה. לא מחייב. יש אדם, יש אדם, יש אדם, הוא פותח את הברז של...